מאחר שהבאנו את דברי הרמב״ם הסובר כי לאחר 6 שעות טעם הבשר שנמצא בין שיני האדם נפגם, וממילא אין קיים איסור לאכול חלב אף שבפיו שירה בשר, וגם יש את דעת החולקים שלכתחילה אנו נזהרים ומקפידים על ניקיון הפה גם לאחר 6 שעות מעת אכילת הבשר, על כן אף אם חלפו 6 שעות מעת אכילת הבשר ומצא סיבי בשר בין שיניו, עליו להסירם קודם שאוכל מאכלי חלב. דבר זה מצוי בעיקר אצל מי שיש לו נקבים או שברים או הפרדה בשיניו, ואז נכנסים למקומות אלה שירי בשר, על כן עליו לחצוץ את שיניו היטב, ואולם כשבדרך כלל לא מצוי בשר בין שיניו, אינו צריך לבדוק בין השיניים לאחר 6 שעות. והוא הדין בדין אכילת בשר אחר גבינה. אם יודע האדם שקיימים שירי גבינה בין שיניו, ראוי שיחצוץ היטב את שיניו לפני שיוכל בשר, אבל לאחר 6 שעות מעת אכילת הגבינה כבר נתעכל במקומו, שזה נתאפש במקומו, ואין צריך לחצוץ את שיניו. מי שיש לו בפיו פלטה או גשר לאישור השיניים, מותר לו לאכול גבינה אחר אכילת בשר, וכל שכן אחר אכילת תפשיל של בשר, לאחר 6 שעות, ואין צורך בהסרת הפלטה מפיו, אך ידאג לנקות היטב בין שיניו. המשתמשים בשיניים תותבות שאפשר להסירן מהפה ולהחזירן, מותר להם לאכול גבינה אחר תפשיל בשר, לאחר ששעו 6 שעות. ואין לחוש שמא יש צורך להכשיר בעגלה את השיניים התותבות בין בשר לחלב, מחשש שמא בלעו השיניים מטעם הבשר או הגבינה. לפי שאין התפשיל חם עד כדי כך שהיה צולדת בו כשנותנו בפיו, ובנוסף לכך התפשיל הוא מכלי שני, לפיכך אין לחוש להחמיר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.